תגיד, מה אכפת לו שתלך לעשות את האודישן הזה? מה? למה לא לעשות את האודישן? אם אתה פנוי, יש לך זמן, לך תעשה את האודישן, אחרי זה תראה אם זה מעניין אותך או לא. לא, זה לא עובד ככה. אז איך זה עובד? זה עובד, שפונים לסוכנת שלי, והיא בודקת ומסננת אם זה רלוונטי בכלל. אני לא איזה בוגר בית ספר למשחק שאני צריך עכשיו ללכת לעשות אודישן לכל חרטה, עם כל הכבוד. אוקיי. בשביל זה יש לי סוכנת, צריכה לבדוק את זה, ואז להעביר את זה אליי. סתם, זה מוזר שמישהו מחליט בשבילך, מה מעניין אותך? הכרתי כל החיים, יודעת בדיוק מה מעניין אותי. You're just too good.